טוב, חזרתי לפני כמה שעות ממוסקבה ומברלין. נסעתי לשם במטרה לסייע בהידברות בין כל הצדדים, כמובן עם ברכת הדרך ובעידוד של כל השחקנים. גם אם הסיכוי לא גדול, ברגע שיש אפילו פתח קטן ויש לנו את הגישה לכל הצדדים ואת היכולת, אני רואה זאת כחובתנו המוסרית לעשות כל ניסיון במהלך סוף השבוע קרה דבר משמעותי וחיובי: ראש סבא רפאל גרוסי ביקר בטהרן והחליט לא להיענות לתביעה האיראנית לסגור את כלל התיקים הפתוחים תחת לחץ פוליטי. זאת החלטה מקצועית חשובה של הסוכנות ושל גרוסי שלא נענו ללחץ האיראני.